משנה התברר לנו שאיראן הולכת להכין פצצות אטום כדי להשמיד אותנו. זה לא אמירת סרק, זה לא ספין. אני חושב שהיום, יום העצמאות הזה הוא שונה. הוא שונה. משום שהוא בא אחרי שנה שבה אתגרנו את ההיסטוריה. הקמת המדינה לא הפסיקה את ההתקפות על העם היהודי. ההתקפות האלה נמשכו. הדבר שהשתנה זה היכולת שלנו להדוף אותם. ואם חשבנו שאחרי השואה האנטישמיות הזאת תרד מן העולם, היא לא יורדת מהעולם. היא לא ירדה מן העולם במשך דורות, והיא גם לא צפויה לרדת. מה שהשתנה זה היכולת שלנו להדוף את ההתקפות עלינו. והיא באה לידי ביטוי בהקמת המדינה, בהקמת צבא הגנה לישראל, בהקמת זרועות הביטחון שלנו. והיינו צריכים כמובן לא רק להקים מדינה, גם להקים כלכלה, ולהקים אוניברסיטאות, ולהקים בתי חולים, ולהקים... כל זה הקמנו, אבל אנחנו עדיין עומדים במבחן. השנה עמדנו במבחן ענק. לפני קצת יותר משנה התברר לנו שאיראן הולכת להכין פצצות אטום כדי להשמיד אותנו. זה לא אמירת סרק, זה לא ספין. אם לא היינו פועלים, בעמק אביב ובשאגת הארי היה להם פצצות אטום, וזה התחלת הסוף של העם היהודי. והיינו מוכרחים לפעול. אנחנו שינינו לא רק את המזרח תיכון, אנחנו שינינו את עצמנו. כי אנחנו עושים דברים שאף מדינה לא חלמה לעשות. וגם אולי אנחנו חשבנו שבוויכוחים הפנימיים בינינו